הרבה מאוד סימני שאלה. קודם כל, אין לנו חוק רוסי יותר, צריך להזכיר. ויש כמה וכמה קבוצות שיהיו מעניינות. ירושלים כאמור שברת המהפכה הגדולה. הפועל חולון של פיני, גלבוע גליל שתנסה לייצר רצף המשכיות תחת ליאור לובין. היי ממהרת, זהו ג'קסון. מעיף כדור לצד השני, לשלשה חופשית שנכנסת. ג'קסון מוציא אותו, 4 שניות, נעים עם הרחוק, איזה פרגון, זה לא ראינו עונה שלמה בירושלים אשתקד. אבירו, ברקינס, מרחוק, הוא מדייק. ג'קסון, נעים מבחוץ רוצה את הכדור, אבל תנועה יפה מאוד של קדיר אל הסל, הגיע כדי לקבל. נעים מי, מגיע מאחור ושם את יפה עכשיו. זה הפיק אנד רול שקדיר אוהב ללכת בו. חג'אג' מגיע ראשון, ומכניס אותו פנימה, כדור טוב מאוד לדרור חג'אג'. אולי זה ייתן לדרור חג'אג' קצת ביטחון. הנה. רונאדו. ברדלי בצד השני, זה מסיק את הנקודות, והנה. אתה שצריך טיימאוט. אשדוד במשחק, רק 2 הפרש. קפירו. איכשהו מצליח להכניס את הכדור שלו טוב מאוד. כן. 33 הפועל ירושלים, 31. אשדוד, משחק מאוזן, עם ממומנטומים לכאן ולכאן. ג'קסון, לשלשה, וואו! לא, ג'קסון רק נכנס. לא, הוא עוזר, הוא עדיין עוזר. עדיין, בסדר. סטרוברי. זה הרבה מאוד זמן. מה, ירושלים יש לה כוח נשק? יש לי ביקוח על איזה הכנות עשו הקבוצות. הנה נעים עם שלשה. ג'קסון, 47 שניות אחרונות, לא מאמין לך. הנה מתחת לסל, מגיע גוני. הילד גודל, רואים. מה? הילד גודל, הוא בן 37. מסתיים, 75, 64, הפועל ירושלים. מנצחת את מכבי אשדוד. ותמתין לראות מה יקרה בין מכבי תל אביב לברק נתניה, האם נקבל כבר בשלב חצי הגמר את הפועל ירושלים נגד מכבי תל אביב.